מתאפס לתוך המבנה, המבנה למעשה יושב מעל הנביאה, הנביאה שם למעשה בנויה בריכה, הנביאה נמצאת בקצה הרחוק מאיתנו, בתוך איזשהו נקבה קטנה שממנה נמצאת הנביאה. כמו שאתם רואים, מדובר במעיין מאוד שופע מים, ותחשבו שהוא עוד נשאב, אנחנו רואים חלק מהצינורות מחוברים אליו כרגע. אגב, השפייה עכשיו היא מן הסתם גבוהה יותר בגלל הגשמים שירדו בשבוע האחרון, גשמים מבורכים, ברוך השם, עד כה הייתה לנו שנה כמעט ממוצעת, אני חייב להדגיש כמעט ממוצעת, כי לצערנו התרגלנו לשנים שכונות, אז פתאום זה נראה לנו שנה קשומה. אנחנו נמצאים פחות או יותר בממוצע. סתם נתונים יבשים על המעיין. אגב, המעיין הזה נקרא בערבית עין אל סולטן, אבל נקרא בספרות גם עין אלישע, ותכף אנחנו נקרא את הסיפור המקראי שמדובר עליו. זה מעיין שהוא נחשב מעיין נמוך, כן? 215 מטר מתחת לפני הים. מדדו פעם את הספיקה שלו, האמת היא מדדו כמה פעמים, אני אתן לכם את הנתון האחרון שנמדד, יש אגב נתונים חדשים של הרשות הפלסטינית, אבל משום מה יש בהם סתירות, ולכן קשה לי לקחת את הנתונים האלה ברצינות, כי או שהייתה טעות בהדפסה, או טעות במדידה. בכל מקרה, קיץ פה הוא קיץ מאוד חם, ועדיין בקיץ הנביאה היא 105 ליטר לשנייה, כן? אגב, בחורף, כמו עכשיו, כמו שאתם רואים, זה 236 ליטר לשנייה. מה? פותחים לנו? מעולה. כן. כמה דברים, מבחינה בטיחותית. אנחנו צריכים להיות בגוש, עכשיו שתי בנות כאילו היו שם מרוחקות והן מצלמות. קיבלתי. אנחנו לא יכולים להתקדם בלי שאנחנו לא שומרים עליך. בסדר גמור. קיבלתי. אני גם אגיד את זה לאנשים כהדגש, בסדר? בסדר. כאילו, בסדר גם אותי כמה שתהיו יותר מקומות. בסדר, 100%. אנחנו רק נסגור עליכם את המעגל הזה. סגור. אחלה אישי ברקי. כדי שכולם ישמעו אותי, אז אני אמשיך מאיפה שהמשכתי, מקודם איפה, הספיקה הממוצעת כאן היא 170 ליטר לשנייה, זאת אומרת, הפרשים גבוהים כמובן בין הקיץ לבין החורף. איפה אנחנו נמצאים? אז אמרנו מקודם, הזכרנו יריחו, העיר העתיקה בעולם, אחד היישובים העתיקים שבנויים כעיר, כחקלאות אפילו עוד לפני. למה זה קורה? אז באוטובוס נתתי עוד לפני המעיין גם הסבר פה על הקרקע. כל האדמה שיורדת מהערים מכסה כאן את שכבת החבר שהיא מאפיינת של הקרקע הזאת של בקעת הירדן, יוצרת גם מצד אחד קרקע שנגרפת, מה שנקרא, מהערים ויש בה המון פוטנציאל, אבל כל המים שיורדים מחלחלים פה יחסית בשכבה נמוכה, ולכן יכולים לשמש לחקלאות. ופה אנחנו מגיעים למעיין. המעיין הזה, מעיין ששופע מים, שימו לב באיזה שפייה. מים זה חיים, מים זה ברכה, מים זה חקלאות, ולכן כמובן באופן טבעי נבחר כאן המקום לשמש כעיר, ותל יריחו, שתכף אנחנו נדבר עליה, היא פשוט קשורה קשר הדוק למקור המים. יש מקור מים, ולידה נבנית העיר. אין אלישע, מה אנחנו מכירים מהמקורות על המעיין המעניין הזה? אז מהמקורות אנחנו לומדים שהמעיין הזה, כמה שהוא היה גדול ושופע, הוא לא היה מעיין טוב, הוא היה, אפשר לומר, מעיין רע, מעיין עם מים מקולקלים, מעיין שאפילו כנראה, ותכף אנחנו נקרא עדויות, לא היה טוב אפילו לחקלאות. אבל
אלישע מגיע לכאן ומרפא את המעיין, ואנחנו נקרא את הסיפור. במלכים, כן, במלכים פרק ב', רשום מלכים ב' פרק ב', אלישע יורד עם אליהו, חוזר, וכשהוא חוזר חזרה, ויאמרו אנשי העיר אל אלישע, הנה נא מושב העיר טוב, העיר עצמה, מושב טוב, כאשר אדוני רואה, והמים רעים, והארץ משקלת. בקיצור, הם מתלוננים אל הנביא, כי הם כנראה רוצים ממנו את הפתרון בסגנון הנביא, עם המופתים והאותות, הרי הוא תלמידו של אליהו. ויאמר, קחו לי צלוחית חדשה ושימו שם מלח, ויקחו אליו, ויצא אל מוצא המים, אתם רואים שם את הנקבע, וישלך שם מלח, ויאמר, כה אמר השם, ריפאתי למים האלה, לא יהיה משם עוד מוות ומשקלת, וירפו המים עד היום הזה, כדבר אלישע אשר דיבר. יוסף בן מתתיהו מוסיף על זה כמה יותר פרטים ואומר ככה, ובקרבת יריחו מקור מים חיים עשיר, אשר מימיו טובים מאוד להשקיית האדמה. המקור הזה נפתח בקרבת העיר הישנה, תל יריחו, כן? היא העיר הראשונה בערי הכנענים אשר כבש ישוע בן נון, ראש צבא העברים, בחרב. ועל המקור הזה מסופר כי לפנים היה משחית תנובת השדה ואת פרי העצים וגם מזיק לילודי אישה, ומימיו היו מביאים מחלה ומוות לכל הברואים. ולמחר כן נרפאו המים ונהפכו להיות בריאים ומספרים, או סליחה, להיות בריאים ומפרים בידי אלישע הנביא. כי ניגש אל המקור והשליך אל המים כלי חרס מלא מלח לרפא את המים ולפתח גידים מתוקים ולאלוקים התפלל. לפני שנבין איך ומה מנסים החוקרים בעת החדשה להבין איך אליהו מרפא את המים לא באופן ניסי אלא באופן מדעי ומה משמש המלח, נראה שהסיפור הזה של אלישע השאיר לנו עדים רבים מאוד בכל הסביבה. מה קורה מיד אחרי שאלישע מרפא כאן את המים? מה המשך הסיפור, אתם יודעים? אלישע ממשיך הלאה עם הוואדי הזה ועולה לכיוון ההר, ובדרך פוגעים בו נערים דובים. אני אקריא לכם את הסיפור. ויעל משם, כן, מפה מנה, ויעל משם בית אל. כשאתה רוצה לעלות לבית אל, אתה למעשה ממשיך עם הוואדי שמטפס לנו לכיוון מערב, אל הער, והוא עולה בדרך. ונערים קטנים יצאו מן העיר, ויקלסו בו ויאמרו, ויתקלסו בו ויאמרו, עלה קרח, עלה קרח. למה הם אומרים לו עלה קרח? האם באמת אלישע היה קרח? כן, זאת אומרת, אולי לא היה לו שיער? אז השאלה ביחס למי מדברים. יכול להיות שהיה לו באמת שיער רגיל כמו שלי ושלך, אבל ביחס לרבו או הנביא לפניו, אליהו הנביא, שהמאפיין שלו היה כולו אדרת שיער, זאת אומרת, יש לו שיער בולט, אפשר לומר, אז עבורו, לעומתו, אפשר לומר, מעין רמז, כאילו אתה קטן מהנביא שלפניך, לא רק בנבואה, אלא כנראה בשיער. ואיפן אחריו ואירם, ויקללם בשם השם, ותצאנה שתיים דובים מן היער, ותבקנה מהם 42 ילדים. זאת אומרת, זה העונש של הילדים על זה שעזו לקלס בנביא. המדרש כבר שואל, מה קרה? למה הם בכלל מקלסים? מה הם רוצים מהנביא? הרי זה נביא בישראל, אתם יודעים, הם יודעים שהוא נביא. הם אפילו אומרים לו, למה הם מקלסים? מה הבעיה שלהם? והם מסבירים את השיח שהולך ביניהם. אם המעיין הזה מקולקל, איך תושבי יריחו שותים מים? בשביל לשתות מים, ממש ממש צמוד אלינו, נמצא מעיין גדול נוסף, לא פתק. קצת פחות מזה, אבל גם גדול מאוד, אנחנו נבקר בו יותר מאוחר, וזה עין נערן, זאת אומרת, המעיין של היישוב נערן. ואם כך,
תושבי נערן היו מוכרים מים, הנערים היו יוצאים עם נודות מים ומוכרים מים לתושבים כאן. ברגע שאלישה בא וריפא את המים, הם אומרים לו, יקרחתנו. זאת אומרת, השארת אותנו כריח מפרנסה. גדעת בבת אחת את מקור מטה לחמנו. ריפאת להם את המים, ולנו נשארנו מובטלים חסרי עבודה. עדיין, העונש שלהם מלמד שטובת הכלל, כמובן עדיפה על פני טובת הפרט או היחידים. ובגלל, כמובן, שמדובר בנביא, אז העונש הוא גם חמור. כאן אנחנו מבינים יותר מה הכוונה, וניצו נערים, נערים, לאו דווקא נערים, הכוונה ילדים קטנים, אלא מתושבי היישוב, נערן, זאת אומרת, יש פה, אפשר לומר, דו-לשוניות, דואליות, נערים, נערים בגילם, או נערים תושבי הנערן, היישוב נערן. האם אתם חושבים שבזה נגמר... סליחה, בגדול אסור להיכנס לכאן, הוא מבקש האחראי לצאת, בואו נצא ונעלה למעלה ונשמור אחר ההנחיות ואחר ההוראות. בואו, אני מבקש לעלות חזרה למעלה. היישוב הזה... מה? נערים בהתנהגות, נערים אולי בגיל, אבל אולי גם תושבי נערן. האם בכך תמו המסורות שנשמרים באזור? אז כנראה שלא, כי אם אנחנו ממשיכים ועולים עם הוואדי הזה, אנחנו נתקלים בכפר שנקרא דר דבואן. דר דבואן זה מנזר הדובים. אגב, בערבית דובים שניים זה לא דבואן, אלא זו דובן. דובן, אז למה דבואן? משום שכנראה הנזירים או הנוצרים הראשונים שמקימים, חבר'ה, אני מבקש לעלות את זה חזרה, הממונה מבקש לעלות, אז אני מבקש לשמור על ההנחיות. הכפר הזה כנראה מוקם לראשונה בידי נזירות צרפתית, ובצרפתית אומרים דבואן, נכון? שתי דובים, דבואן. אז הנה לנו מסורת על הדובים. אז רגע, איך המסורת, כאילו איך הדובים זכו למנזר, אבל מה עם הנערים? מה, בגלל שהם חטו לא מגיע להם מנזר? אז רבותיי, הם קיבלו לא מנזר אחד, הם קיבלו שני מנזרים. כי אם תמשיך על המדיר דבואן, ממש על ציר 60, על כיוון גב הער, אנחנו ניתקל בשתי חורבות. סליחה, הוא ביקש לא להמשיך, לא להיכנס לשם. בואו לא נעשה את זה, בואו, לא, הוא נמצא כאן, חבר'ה, קצת זה לא נעים. אנחנו ניתקל בשני חורבות, חורבה שנקראת דיר שבאב אל שמליה, או מנזר הנערים הצפוני, ודיר שבאב אל קבליה, מנזר הנערים הדרומי. אולי זה היה אשכנזים ספרדים, לך תדע. עובדתית קיבלו הנערים לא רק מנזר אחד, אלא שני מנזרים. אם כך, המסורת המקראית בהחלט שומרת את השמות ואת הסיפור המקראי כאן. כמו שאמרתי לכם, מה הסיפור של המלח? למה אלישע לוקח צלוחית של מלח? דווקא בגלל הסיפור הזה על צלוחית המלח, מנסים כל מיני מדענים כאלו ואחרים להבין מבחינה הגיונית, אתם יודעים, לפעמים נס, לפעמים מתבטא באיזשהו דרך טבעית, או נקרא לזה, רותמים את הטבע לאיזשהו דקה או זמן מסוים. מה הסיפור כאן? אז לפני זה מתחילים להבין למה המים היו בכלל רעים. תראו כמה מים יש כאן, מה הסיבה שמים רעים? אז אני אגיד, יש ארבעה דעות נקרא לזה במחקר או במאמרים השונים שנכתבו, ואם אני אסכם אותם ככה בקצרה, אני אפילו רשמתי אותם בנקודות כי ידעתי שיהיה לי זמן קצר כדי לא להאריך יותר מדי. אז יש לנו את הסיפור על מליחות גבוהה. זאת אומרת, יכול להיות שהמים פה היו יותר מדי מלוחים והמלוא היו מתאימים לשתייה. ריכוז המים, ריכוז המליחות בהם היה יותר גבוה. אגב, זה יוסף בן מתתיהו כותב, ופרופסור אליהו שמואל גם מצטרף לדעתו. ומה שעושה אליהו, לפי מה שאומר דווקא, רק קראתי לכם מקודם, יוסף בן מתתיהו, הוא לא ממליך את המים, אלא הוא ממתיק את המים. קצת קשה, לא מסתדר עם הפסוקים, נכון? ולכן יש באמת דעות נוספות. יש דעה שטוענת, חלק מהחוקרים, שהסיבה שהמים היו רעים, כיוון שהייתה בהם רדיו-אקטיביות גבוהה.
חלק ממקורות המעיינות, בעיקר אלה שנמצאים דרומה יותר, ואגב יותר נמוך מבחינת הגובה מעל פני הים, המקור שלהם הוא מאוד מאוד, זאת אומרת הוא עמוק באדמה, וכשהמים עולים בדרך הם מקבלים איתם רדיואקטיביות מהסלעים. איך? זה קורה באסיה, אבל גם מתברר שבמעיינות שנמדדו באזור מדבר יהודה, יש בהם, שוב פעם, לא בצורה מסוכנת, רדיואקטיביות קטנה. יכול להיות שכאן זה בא לידי ביטוי יותר גדול. אבל אם ככה מה עושה אלישע? עושה נס, לא, אין סיבה, לא מבינים מה הסיפור של המלח. האמת היא שהסברה הזאת קצת נראית בעייתית, כי המים כאן מקורם הוא לא תת-קרקעי עמוק. זאת אומרת, זה לא מי תהום מאוד מאוד גבוהים, אלא זה מי אקוויפר, מה שנקרא הנגר הגשמים שיורד ונאגר מתחת לאדמה, ותכף אני אראה לכם איך יודעים את זה. הסיבה יותר נקרא לזה מקובלת במחקר או יותר בהיגיון, זה שבמים האלה יש כנראה איזה סוג של פטריה שנוצרת מכל מיני תולעים וסחלים וכאלה שיוצרים כאן זיהום במים, שכל הזמן נדבקים ממנו הביצים ועוד פעם הזחלים וכן הלאה והלאה. וכשאלישע לוקח את אותו מלח במוצא המעיין והוא מפזר אותו, הוא מחטא את המים ויוצר איזשהו, הוא הורג את הפטריה, הוא הורג את כל הירוקת ואת כל הביצים ואת כל מה שיש, והוא גורם לזה שהמים חזרה יהיו במצבם המקורי והטבעי. יש כאלה שבוספים לזה אגב את מחלת המלאריה, שהייתה פה מאוד נפוצה באזור, ושומעים עליה מהמון המון נושאים, ויכול להיות גם מאותה סיבה של יתושים מפיצי מלאריה, שמטילים את הזחלים שלהם כאן במים, ועוד הפעם מה שעושה המלח הוא למעשה מחטא את המים והורג את אותם ביצים. כך או כך, מה שמעניין הוא שכבר בהיסטוריה הרחוקה גילו תושבי יריחו שאם אתה סותם פה את המוצא של המעיין והמים מתחילים, מה שנקרא אליהם איפה לצאת, הם פורצים יותר גבוה מכאן. זאת אומרת, כמו באר ארטיזית, בגלל שהמקור של המים הוא לא תת-קרקעי עמוק אלא הפוך, כל המים שיורדים מההר בצורה תת-קרקעית הם יורדים ופורצים כאן. כשאתה לא נותן להם לפרוץ כאן באותו כוח שמוריד אותם, הם עולים ופורצים למעלה, ושם למעלה הקימו שני בריכות מים, שני בריכות מאגר מים שנועדו, כשרוצים למלא אותם סותמים כאן את המוצא והם מתמלאים מים למעלה. כשהתחילו לעשות כאן את הימות והצינורות וכל מה שנקרא, כל המערכת הזאת למשוך מים בצורה מסודרת, התייתרו הבריכות למעלה ולמעשה מנצלים את מה שיש לנו עכשיו. אז באמת מה שאנחנו רואים כאן מנוצל עד היום לשתייה. הבריטים היו מהראשונים שהכניסו משאבות מסודרות. הסיפור של הבריטים והמים בארץ ישראל הוא סיפור מרתק בפני עצמו. נדבר עליו גם שבוע הבא בסיור שיהיה לנו בבריכות שלמה. בגלל שהזמן קצר והתל הרבה יותר מעניין וזמננו קצר, אז אנחנו לא הערכתי יותר מדי כאן במעיין. אנחנו עכשיו נתרכז בחוץ. אני רק רוצה לומר דבר אחד חשוב, תקשיבו, אנחנו ביריחו כרגע בהבטחה של הצבא. הצבא מבקש שנהיה כולנו כקבוצה אחת כדי שהם יוכלו לסגור ולפתוח, זאת אומרת להקיף אותנו באיזה סוג של הבטחה. לכן לא להתעכב מאחורה ולא לרוץ יותר מדי קדימה. אנחנו נצא, נתרכז בחוץ ונתחיל את ההליכה בצורה כגוש אחד לכיוון התל. גם על התל אנחנו נלך בצורה אחת. איפה האחראי פה?